צופי יוטיוב, היום אני אלמד אתכם איך לעשות ברבור מנייר. קודם לוקחים חלק של משולש, ישר זווית, מקפלים אותו ככה, ואז נשאר חלק מרובע, לוקחים מספריים, מתחילים לגזור את זה. עכשיו פותחים את זה, יש לכם מרובע קטן, לוקחים חלק כזה, שמים אותו כאן, גם אותו הדבר חלק השני, עכשיו לוקחים את זה, מקפלים לשתיים, לוקחים את החלק הזה עד לכאן, וגם אותו הדבר החלק השני, לוקחים טוש שחור, עושים לו עיניים, וגמרנו. תודה.